פעם אחת שמעתי שיעור ששינה לי את החיים. אני לא חכם מיוחד, אבל יש לי דבר אחד שאני אני חושב שהשם זיכה אותי בו. אני שומע פעם אחת דבר שאני משתכנע ממנו, אני הולך אחריו עד הסוף. לפני 26-27 שנים שמעתי שיעור של הרב עמנואל תהילה, שהשם ישמרו וחייהו. היה אז קלטות. הכנסתי לאוטו קלטת, הרב עמנואל תהילה. הרב עמנואל תהילה בקלטת הזאת במשך שעה שלמה, משכנע את את המאזינים, שמי שיש לו ביטחון בהשם, משיג כל דבר שהוא רוצה בחיים שלו. כל דבר שהוא רוצה בחיים שלו הוא משיג. מה תרצה בחיים שלך? אתה רוצה עכשיו בית כנסת כזה גדול? תפתח בהשם, תקבל. אתה רוצה אישה כזאתי וכזאתי וכזאתי? תפתח בהשם, אבל תהיה גבר, תפתח באמת, תקבל. כל דבר שתרצי להשיג בחיים שלך, תוכלי לקבל בכוח ביטחון בהשם. שנאמר, גול על אדוני דרכך, בטח עליו, והוא יעשה. והוא יעשה, הוא חייב לעשות. שעה שלמה הוא שכנע אותי. נגמר השיעור, שמעתי אותו עוד פעם. אני רוצה לקלוט אותו טוב יותר, שמעתי אותו עוד פעם. דרך אגב, אם אתם שומעים שיעור טוב, תשמעו אותו 3-4 פעמים, כי יש דברים שלא נקלטים בפעם ראשונה. 3-4 פעמים כדי שהמוח שלך יקלוט את כל הניואנסים של השיעור. יצאתי משם עם החלטה. אני רוצה גם אתם שתהיו כאלה. יצאתי משם עם החלטה. אני רוצה להיות שם. הוא שכנע אותי? כתוב, הביא פסוקים, הביא סיפורים, הביא ראיות למה שהוא אומר. הוא שכנע אותי. אני רוצה להיות במקום הזה של הבוטח בהשם חסד יסובבנו. אני רוצה להיות בוטח. קשה לי בחיים, אין לי כסף, אין לי זה, אין לי זה, אין לי בריאות, אין לי כך. קשה לי, הייתי במצב קשה מאוד. אני רוצה להיות שמח בחלקי. ומאז ועד היום, אפילו במטוס עכשיו, בדרך מארצות הברית, למדתי חובת הלבבות שער הביטחון. חשוב לך להיות הבוטח בהשם? אתה מבין את החשיבות של זה? מה זה יעשה לך בחיים? איך אתה לא לומד חובת הלבבות שער הביטחון? כל יום, כל יום, כל יום.